ma curé. אני בדרכי למחנה ההוא בשביל לקחת את הדברים שיש שם, זה עוד סוג של כוח, ואחרי זה, מה זה, מישהו עוקב אחר? נמשיך למשימה העיקרית של של ראש העיר. תביא את זה דבר ראשון. זה רימונים דבר ראשון. זה רימונים דבר ראשון. מה זה היה? אני חי עם כסמק. מצב שלי קטסטרופה. זה חיים דחוף. זה חיים דחוף. סם. הם מטורפים פה. את החמור, הוא זורק אש. איפה המפגר הזה? בחיית. זה חיים דחוף. יש פה שתי Security scanning not available. Nearby hostiles. All nearby hostiles have been pacified. Please approach for security scanning. כן, קודם כל תביא חיים. יש עוד דבר כזה בכלל. בוא, נראה שיש פה קצת, אבל הם היו מטורפים. כמה אני? 56, לא טוב, צריך עוד קצת. עוד חיים? מישהו? משהו? יש פה? יש פה? יש פה? במקרה? אני
במקרה? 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 אין פה, אה? יאללה, בוא נכנס. ושם מתמזל מזלי. ויהיה חיים. Security scanning complete. Mr. President, welcome to ARC 410B. זה אמור לתת לי עוד... מה זה? נשק. That is the Firestorm Revolver. It is effective at any range and can combust enemies at will. סוג של נשק. יפה. Sequence completed. Use the Firestorm Revolver's overdrive against the simulated enemies. מגניב. Ending simulation. אחלה נשק. אחלה נשק. רק שיהיה כדורים בשביל זה. צריך לשדרג אותו. ביותר. איזה מגניב. דודה שלך. חייתי. שמונה זה מגניב. איי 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 איי, תודה שחרס. איפה חיי, איפה הכדורים, איפה הזה שלו, אבל תחמושת. זה הנשק. נחמד מאוד. זהו, פה הייתי, עכשיו צריך להתחפף לפה. נשמע, בלי חיים זה בעיה.
איזה פגרים. רגליים אחי. פה הרגו אותי הליצנים האלה. בגלל שלא היה לי חיים. אבל עכשיו בוא נראה. מה, הם מטורפים על כל הראש, אני אומר לך. במיוחד החמור הזה שיורה. במיוחד החמור הזה שיורה את הטילים, אני לא יודע מה זה. שלהם ארס. זה את ביים האלה לגג. בול בראש. הם מקיטים, בוא נה, הם מטורפים על כל הראש, אני אומר לך. חול הנפש. בוא נמשיך. הבעיה שאין חיים. אתה יודעת מה זה הדינמיט הזה, תדע.
מה זה, אני שומע מפל של מים או... זה נדמה לי. כן, שקרה מפל מים. איזה חמור. הנה החיים מזוינים האלה. Walker, you got anything? Nope, not yet. Walker. I'll keep looking. אין פה אף אחד בינתיים. מוזר שאין פה אף אחד. לפי המקום... מעניין למעלה. הנה החבר'ה למעלה. בואו גבר, בואו. אחד גדול היה. באמת איפה הוא? מה, הם יותר ויותר מטורפים. נראה צריך לדעות לא... הופה. בוא, אתה מדבר איתי לעניין. שתי צ'יפים. מי שצריך ללכת לזה, ואתה נכנס בתוך הדבר הזה שם. Hagar, there's some kind of gate opening leading into the mountain. Bet this is it. Yeah, I'm going in to find out. הנה. תחליף פה לשאטגן. Look at that. מה זה הדבר הזה? אה, אז הדביל הזה בא לפה. למה יש לי הרגשה שהולך להיות פה איזה בוס, משהו ככה... לא צפוי. תמיד שטח כזה ענק, אמור להיות משהו. הנה, בבקשה. הרי עובדות. הרי עובדות.
איזה צועק כך? איזה רעש אחי. Hagar, this place is... I can't believe it. They're building... Oh, they're actually building these titanic mutant monsters here. They can be preparing for more attacks like violence. What? They're actually building the base. Come in, Walker. Hello? Fuck. Breaking up. Okay, let's just get this fission core and get the hell out of here. This gives me the creeps. Cross, let me remind you that I will let you in as soon as I take the mayor's seat. Oh, your little dream of becoming mayor. I appreciate your dedication, Mr. Clayton. But let me assure you that was never going to happen. You made me a promise. You lied to me. It's a Clayton, you lied. I would have preferred to take Wellspring quietly. But blood and thunder will have to do. But I am Clint Clayton! Aim away from his face. I want to preserve his cadaver as a memento. No, I need to go for whatever he's paying you. Oh, no! Oh, no! Oh, you could have been the richest mutants in the wasteland. Go, go! Perkut. רגע נשמה רגע נשמה אני חיים. מכה אחת ככה גמר עליי. חיים, יש לך? בוא'נה, המצב של המזרקים פה, אתה חייב ים. טוב, מה, איך נכנסים בפנים עכשיו? בדוק יהיה פה איזה בוס. אני ככה על יבש. איזה רעשים, לא נשמע כל כך. מה
אחד מת. עוד אחד מת. מפגרים אלה, טבוע. יאללה, עוד מעלית ועוד מעלית. כמה מעליות יש פה? חלש בכדורים. חלש בכדורים, חלש בחיים, חלש בהכל. עכשיו יבוא פה בוס, ואכלתי אותו. פה כלום, אין כדורים, משהו. איזה מעבדות, מה זה? בוא תנחת אחי, בוא תנחת. בוא תנחת, תראה מה קורה פה. זה לעזאזל. מה זה? נו באמת. Gotta get across. כזה אני צריך להילחם? שמע, זה לא אמיתי. איזה נינג'ה. עוד חיים יש לי. תשמע, מה הכוח של הזה הוא מעיף אותו. אם הוא מביא לך תחמושות. זה הבוס.
זה הבוס אחי. אני חיים כרגיל. בוא אח שלי, בוא. חזק. צריך איתו זריז. עדיין זה מלחיץ. איתו צריך להיות זריז, זריז. מה יש פה? פוגע לו בראש, בול. שלי קצרים. סאונה.
מצב אני שורד. חזק. אין שם. אם אתה פוגע לו, אתה פוגע לו בגב, אז הוא מת. השריון יורד לו. There. Feltrite fission core. Lasers look nasty. Have to cut the power to reach it. צריך להגיע לשלב. זה מוזר שלא באים אלה. פוצץ על זה. Lasers are down. Let's grab the core and go. One of them, Paul. Lasers are down. Let's grab the core and go. Go. שסוף את כולם אחרי.
עכשיו הלייזר מזוין הזה. מה זה מעלית, יאללה. תראה כמה הם פה. אחי, זה לא נגמר השלב המזוין הזה. Copy? Lost you there for a while. What you got? Well, I got the fission core. Also, Clegg Clayton is dead. You killed him? No. General Cross gave the order via video uplink. Those armless freaks just gunned him down. But Clegg was working for Cross. Was being the key here. Wow, there should have been Cross was none too happy with Clegg's lack of progress. He was backing him to become mayor and open the gates of Wellspring for his horde. Which explains the assassination attempt. Well, yeah. But Cross grew sick of waiting. Figured Clegg took him for a ride. He's coming for your city now, Mayor. Not if we come for him first. Bring me that fission core and we'll get the Predator tank up and running. Dagger is bringing this war to Cross's doorstep. טוב, מה, איך אני מתחפף עם פה עכשיו? הלאה, הצלחתי לצאת מפה. עכשיו צריך להגיע לאבלה הזאת. בואו נגיע לאבולה הזאת. צריך נראה לתת לה את מה שלקחתי. ראש העיר. שקט. זאת הייתה משימה מטורפת. הלאה. כן. Make it quick, Ranger. Agar, I got the Feltrite fission core. So we can finally get the Predator tank up and running. Predator tank. Good news, Walker. The Predator tank is a go. Lean and beautiful. תודה רבה. תודה רבה. It's done. Project Dagger is all set up and ready to go. This is the big one, Walker. The final blow to the Authority, bringing them and General Cross down for good. I can't wait to get my hands around that wrinkled ghoul neck. The Predator will take you past the defense turrets. The Scrambler will let you past the gate. And finally, the Serum will wreak all kinds of havoc on any Authority nanotribes left inside the walls, killing them all for good. Now, if you need any additional supplies or have prayers to say, take your time and let me know when you're ready. I'll give you a shout when I'm en route to Authority HQ. אוקיי, אוקיי, זהו, עד לפה, חברים. נתראה במשימה הסופית, נראה לי.